והיא שעמדה לאבותינו ולה. בוא נעשה את זה במנגינה החדשה. והיא שעמדה לאבותינו. אבל למה תמיד כל המנגינות הן בסגנון אירופאי? יאללה, בוא נשיר. בוא נעשה והיא שעמדה בסגנון מזרחי. יאללה. אז תתחיל. אני לא יודע מזרחי. מה זה מזרחי בכלל? שזה... ספרדי כאילו? כן. אז תעשה עם שיר ספרדי. תתחיל. אתה לא אוהב לשיר ספרדי? אני חושב על השיר. אני אלך בינתיים... אל גליל. והיא שעמדה לאבותינו. מה? זה לא מסתדר. נכון. טוב, נחזור לאשכנזי. והיא שעמדה. לאבותינו ולאבותינו. יופי. שיהיה לך יום טוב. יופי. שמחה ואושר. תודה, יופי. ביי. תודה.